היי, אני יעל זילברמן רומנו. ואני עינב בחר. ואתן מאזינות ומאזינים לירח מלא. בואו נתחיל. שלום. שלום. נמצאת איתי היום רביד מנשה, אקטיביסטית, יוצרת תוכן ומרצה בנושאי שוויון מגדרי, מפתחת ומעבירה סדנאות הגנה עצמית ורבלית, בעברה מאמנת סטיילינג, ואחת ממייסדות בית הספר סטייל גורו, והיום בין היתר מנהלת פיתוח עסקי בבונות אלטרנטיבה. איזה טייטל. היי רביד, כן, תמיד שאנחנו מקריאים למרואיינות שלנו את זה, פתאום כזה, רגע, זה אני. 3 שורות של טייטל. כן, תשמעי, בגיל שלנו כבר מצטברים דברים בזה, אבל את עושה דברים מרשימים ומעניינים. אז לצערי היום עינב השותפה שלי לא איתנו, אבל היא תמיד ברוחה, אז אנחנו נעשה את זה לבד. אבל הרבה זמן קיוויתי לראיין אותך כאן בפודקאסט, אפילו שזה מאוד מאוד מחוץ לטייפקאסט של הפודקאסט שלנו. מה הטייפקאסט? אנחנו בעיקר מתרכזים באנשי ונשות רפואה ותחומים טיפוליים כאלה, אבל זה יהיה ברור בסוף לכולם למה בחרתי להזמין אותך. אז אני עוקבת אחרייך בערך בשנה האחרונה, אני מודה שלסרטון הראשון נצרתי בסיבה שטחית לחלוטין, פשוט יש לך מראה מהמם והעיניים הכחולות והשיער המעורר קנאה, אז כאילו היום אני לומדת כזה על סרטונים וזה, אז יש את כל הקטע של ההוק, את לא צריכה אותו, כאילו זה ההוק, פשוט עוצרים רגע כדי לראות על מה את הולכת לדבר, ולאט לאט נשבתי באמת למסרים המאוד מאוד מדויקים, פמיניסטים כמובן, ולפני שנתחיל אני אשמח שתספרי קצת על עצמך, ואיך הגעת לנקודה שבה את נמצאת היום. קודם כל תודה, הרמת לי, כאילו מבחינתי אפשר... אני יכולה להמשיך, אבל עצרתי את עצמי. איך הגעתי? זה מעניין, אני בת 45, ואני חושבת שהאימהות שלנו בגיל 45, הם כבר, הם היו נשים מבוגרות, ואני מבינה שאני עוד ילדה בת 45, בדיוק ראיתי את הדוקו על מרתה סטיוארט, שהתחילה, כאילו, the first self-made billionaire, התחילה בגיל 50. כן. זה מעודד, נכון? וואו, את אומרת, גד, אני עוד צעירה, אני עוד במינוס. I can do it. כן, והרבה דברים בחיים האלה היום מאפשרים לנו כן להיות ילדות בנות 45 ולהמציא את עצמי מחדש בגיל 45, וזה בדיוק המקום שאני נמצאת בו. המסע שלי הוא תמיד עבר דרך ביטוי עצמי, מכל מיני היבטים. אז כשהייתי צעירה יותר, או שכמו שהאחים שלי אומרים, תמיד היה לך פג'ורה. וככה הגעתי לסטיילינג, ככה פתחתי את הבית ספר סטייל גורו, בית ספר לאימון סטיילינג, שהוא עדיין חי, קיים ובועט, השותפה שלי מנהלת אותו. אני פשוט עשיתי איזשהו שיפט ב7 באוקטובר, כן. גם בהקשרים של ביטוי עצמי, והלכתי להקים את המטה להכרה בפגיעה בנשים, במלחמה בבונות אלטרנטיבה, עסקתי הרבה בהסברה קשה, כן. ואז באמת, לא יודעת אפילו אם חיפשתי, אבל הייתי צריכה ביטוי חדש. התחלתי לכתוב ספר על האומץ להיות מי שאת, שהוא גם עוסק בביטוי עצמי, ואז התחלתי לפתח את הסדנאות הגנה עצמית ורבלית, ואני פתנית רשת. לאיזה גילאים, אגב, הסדנאות האלה מיועדות? מגיל צעיר מאוד. 8? 9? אפשר? אז עוד לא העברתי סדנאות לגיל כל כך צעיר, אבל בהחלט לנערות מתבגרות. כן. כי בסוף, את יודעת, כמו שאני עכשיו צעירה בת 45, אז כל מה שאנחנו התמודדנו איתו בתור בנות נוער, הן מתחילות היום להתמודד איתו כבר בגיל 8. לגמרי. לכן אני שואלת, אני אומרת, כאילו, יאללה, איך מכניסים את זה למערכת החינוך? אז אני עכשיו כזה אסביר איך בעצם נולדה בי המחשבה שאנחנו יכולות לדבר כאן דווקא בירח מלא. לפני חודש-חודשיים היה איזה הייפ כזה של אחת מחברות ההיגיינה, אני גם לא זוכרת וגם בטח שלא הייתי מציינת את השם שלהם עכשיו, שהוציאה לשוק איזה סוג חדש של תחבושות, שמנטרלות את הסירחון של הווסת, והם פנו כזה לכל מיני אינפלואנסריות שיקדמו אותם, וזה יתהפך להם על הראש לשמחתי, שזה גם עוד משהו שנורא מרגש אותי לחיות בעידן שאנחנו חיות בו היום, כאילו שבאמת יותר ויותר נשים כבר משכילות לגבי המקום שלנו בתרבות,
נכון, ולגבי הגוף. יפה. ובעצם הרבה משפיעניות, כמו שאמרתי, סירבו להשתתף, ויותר מזה אפילו התחילו לעשות תוכן backlash חבל על הזמן, ובעצם התחילו לדבר על העובדה שגורמים לנו להתבייש בגוף שלנו כדי למכור כל מיני מוצרים. ואז נזכרתי שגם את העלית לא מזמן זאת אומרת, לא מזמן זה כבר עוד יותר אחורה, אבל העלית גם קצת זמן לפני זה, גם איזשהו סרטון בנושא כזה. אני חושבת שאצלך ראיתי את הדוגמה לשיער פנים, אני לא בטוחה שזה היה אצלך. נכון. אז את יכולה לתת את הדוגמה הזאת, אבל אני אשמח לשמוע כאילו איך את רואה את הניצול הזה של החברות המסחריות. תראי, כאילו עלו על הפטנט הזה לפני הרבה שנים, הייתי אומרת בשנות ה-50. אם עד שנות ה-50 היה קל מאוד לביית נשים, ואז פתאום נתנו לנשים השכלה, אמרו להם, אוקיי, אתם יכולות ללכת ללמוד באוניברסיטה, אבל שתדעו שהשאיפה הכי גבוהה שלכם, זה למצוא את החתן שלכם. אולי תכירו אותו בכיתה שם באוניברסיטה. בדיוק, זאת אומרת, אל תבנו כאילו על קריירה. אז כדי ככה לביית אותנו ממש ממש טוב, המציאו לנו, או כאילו הפכו את מוצרי תחזוקת הבית למוצרים מאוד נחשקים. כן. מכונת כביסה, ושואב אבק, וכאילו השגת את הכל, כשיש לך את כל אלה, כי את חיה את החלום. יש לך את ההובר. כן. ולאט לאט היה צריך כל הזמן להמציא פטנטים חדשים. בהקשר הזה כמובן נעמי וולף במיתוס היופי מדברת על זה המון, ושזה ספר באמת קריאת חובה לנשים. ואז באמת עם השנים, ככל זה נשמע, כשאני אומרת את זה, כאילו ישבו אנשים מרושעים בחדרי ישיבות, ואמרו, אוקיי, מה נמציא עכשיו, ואיך נדפוק אותם עכשיו? זה לא עובד ככה, כמובן, אבל בסוף זה, זאת אומרת, איפה שיש טרנד, או נגיד, הטרנד של היום זה תמיד הפרעה בדימוי הגוף של מחר. כן. אז דיברתי למשל, ציינת את הוידאו שלי שעוסק אני בטוחה שרוב המאזינות לא יודעות אפילו על מה מדובר, ואני שמחה שכך. הבת שלי יודעת על מה מדובר, כי היא צורכת את התכנים האלה בת 15. וואו. מדובר בספרי, שזה בעצם, זה ספרי מיוחד. מבקה כלשהי. טלק. זה טלק בספרי, שאת מתיזה אותו על הפנים, ואז הוא נדבק לפלומה. את מגלה איפה יש פלומה בעצם. ואז את רואה את הפלומה טוב יותר, ואת תוכל לגלח אותה. כן, כי את מזדעזעת שיש לך שערות על הפנים. ברור. עכשיו, יבואו המסנגרות ויגידו, לא, זה דרמה פילינג, את מורידה את השכבות, whatever של האור, ואז האיפור יושב יותר טוב. אוקיי, לא הסברת את עצמך יותר טוב, כי בעצם את אומרת, את צריכה מוצר, עבור מוצר שלישי, שאף אחד מהם אנחנו לא באמת צריכות. עכשיו, אני כן רוצה גם להגיד, בהתחלה זה לא... זה לא שאני מתנגדת, כן? נכון, אני אנחנו עושה נדבר דברים, על זה גם עוד מעט. אני מתייפייפת, אני גם משקיעה כסף, הזרקות, אני לא נגד זה. אבל אני כאילו כן חשוב לי שנסתכל על כמה עמוק האחיזה שיש לדברים האלה על החיים שלנו. אז כן, אז כל הזמן ממציאים לנו עוד ועוד פטנטים לזה. תחתוניות, אני בטוחה שדיברתם על זה לא מעט פה. דווקא לא. לא? באמת שזה לא עלה עדיין. אז תחתונית, זה גם אחת מזה. אני כשהייתי נערה, והתחילו לי הפרשות, והרי אף אחד לא דיבר איתי על מה זה ההפרשות, מה החשיבות שלהם, מה המקור שלהם, איך להשתמש בהם כדי ללמוד על הגוף. והתחלתי לשים תחתוניות. Little did I know שהם אלה שבעצם מגבירים את ההפרשות, ועד היום הרבה נשים לא יודעות את זה. המוצר הזה הוא עדיין מוצר שכאילו, מבחינתי הוא צריך להיות באמת לא חוקי. כן, מה גם שאנחנו כמובן מוסתר מעינינו כל החומרים שבהם משתמשים, והתחתוניות זה הקטנה שבבעיות שלנו, כי טמפונים נכנסים ממש לתוך הגוף ומרעילים אותנו. בדיוק, הדבר הבא שלמדתי עליו זה באמת, על הטמפונים, על החומרי הלבנה, על הסיבים, על כל הדברים האלה. אני חושבת שכבר בגיל 18, זאת אומרת, אז יחסית הייתי פרוגרסיבית בזה, כבר בגיל 18 שמעתי משהו על התחתוניות, ניסיתי, נגמלתי מזה,
זו גמילה לחלוטין, כמו כל תהליך של גמילה, יש תסמיני גמילה, יש החמרה בהפרשות בהתחלה, כל הדבר הזה. והיום כמובן אני לא מסתובבת עם תחתוניות, והפלא ופלא, אין לי הפרשות יוצאות דופן, כלומר יש הפרשות כשצריכות להיות הפרשות, שאומרות לך כאילו, היי שומעת, קורה משהו. כן. מעולה, בואי נקשיב לגוף. וואלה. אבל כל כך הרבה מוצרים מרחיקים אותנו גם מהיכולת שלנו להקשיב לגוף שלנו, אבל נכון. חמור מזה. גורמים לנו לשנוא את הגוף נכון. שלנו. נכון. כי בסוף, מעבר לזה שהפרשות מלמדות אותנו משהו על עצמנו, אין חלק מהגוף. זה הפרשות של הגוף. נכון. כאילו מה, את נגאלת מהרוק שלך? את נגאלת מהנזלת? כאילו בסדר, זה לא נעים, מנגבות, סבבה. אבל זה לא מגעיל. כן. אוקיי? אם היו לי הפרשות מהמרפק, אוקיי? או סתם, זאת אומרת, נגיד, למה אין לנו יחסי... שנאה למרפקים כן, שלנו. אין מוצרים מיוחדים למרפק, בינתיים, נכון? עוד בסוף יצטרכו להמציא גם משהו, כי גמרו להם האזורים בגוף. אבל כן, יש איזשהו אלמנט של, זה משהו שכן דיברנו עליו הרבה, ולדעתי הוא מאוד מתחבר להמון נושאים שדיברנו עליהם, להסניע על עצמך את האנשיות שלך בכלל, כאילו, זאת אומרת, אני רק אגיד שבאחד הרעיונות שלנו בעונה הראשונה, אחד הרופאים, נדמה לי, סיפר, שבכל ספרי הרפואה העתיקים, כאילו אפילו באמת עדיין בתחילת המאה הקודמת, זאת אומרת שנות ה-20, 30, בכל ספרי האנטומיה לא היה ציור של פוט, כאילו היה ציור של הרחם, שחלות, נרתיק, ואז פרח, או אז ספר, או קד, או whatever, ויותר מזה, השם של הפוט היה The Organ of Shame. בושת. אין יותר נורא מזה. גם פה זה בושת, כן? לא, אבל זה... לא, בסדר, זה לא בושת זה על המעשים הנלוזים. שימוש, לא, פשוט מישהו אמר לי לא מזמן את הביטוי, קיני בושת, זה נורא הצחיק אותי. באמת? ככה קוראים לזה? כן. טוב, לפחות זה גם לגברים אם ככה. כן, אז תראי, בסוף אני אומרת, זה כל כך, זה קריטי לדימוי גוף חיובי, להבין את הדברים האלה, כי היכולת שלך להפיק הנאה מהגוף, ואני מדברת כמובן על הנאה מינית, ולהתחבר לגוף וזה, באמת נפגע כשאת חושבת שהדבר הזה שיוצא ממך הוא פגום, הוא מסריח, הוא מכוער, אני אגיד אפילו דברים בוטים, אבל אני מתה על ההפרשות, זאת אומרת, את יודעת, ההפרשות בהקשר של מיניות? כן, של מיניות זה אחד הדברים החשובים. נכון. זהו, גם יש את הדיסוננס של מה מצופה ממך ברגע שאת נכנסת למיטה, שם ההפרשות שלך מתקבלות בברכה ותביאי הרבה מזה. אם את יכולה גם תעשי פעלולים. נכון, נכון, נכון. אבל מחוץ לחדר השינה, שם לא. כאילו שם תהיה יבשה כמו מדבר. נכון, נכון. מעניין. אני חושבת שכשנשים, כשאנחנו גדלות ומתבגרות ומתפתחות עם הגוף שלנו, ולומדות שהדבר הזה הוא דוחה, אז גם למשל הרבה נשים, את יודעת, לא רוצות שירדו להן, לא רוצות מינורלי. נכון. או אם יש מינורלי, אז יש גם שיח שמתנהל בראש, אוי מסכן, מסכן, הוא עכשיו שם ומסריח לו, כי גם יש שיח תרבותי, נכון, ריח של דגים, כל מיני כאלה. אגב, אם יש ריח של דגים, סימן שיש בעיה, או שצריכה להיפטר מהתחתוניות. כן, על זה גם דיברנו דווקא, שלרוב אם יש, שהיה איזה רופאה נתנה דוגמה, שאיזה בחור הגיע והתלונן שכל הזמן יש זה, ואז היא אמרה, כן, אתה מעביר וירוס לכל בנות הזוג שלך, ולכן הריח. כן, וזה באמת עניין של היכרות עם הגוף. והבושה לדבר על זה, זאת אומרת. נכון. אני חושבת שהדבר העיקרי שצריך, וגם את מקדמת בהקשר הזה, וזה אולי באמת פלטפורמה ליצירת תוכן שהלוואי ונעשה מתישהו, אבל באמת הצפייה הביקורתית הזאת, בתכנים, בין אם זה פרסומות, בין אם זה סרטונים ברשתות, whatever, אבל באמת, כמו שאת אומרת, הבת שלך, אני בטוחה צורכת את זה, אבל גם יש לה כבר בסיס טוב של ביקורתיות בראש, של להגיד, אוקיי, אני רואה את זה, אבל
היא כבר מבינה דברים קצת אחרת. נכון, אבל אני כן אגיד שהיא עדיין, עכשיו היא במיוחד בגיל מאוד מושפע. ברור. דוחה מאוד את מה שיש לה לשמוע ממני, כי נגיד כשהחברות שלה התחילו לשים תחתוניות, היא ידעה, והיא אמרה לי, אמא, מה פתאום? כן, הם כולם שמות, ברור שאני לא שמה. כן. היום היא כבר קצת, זאת אומרת, קצת יותר, לפעמים אני קולטת שהיא שמה, לרוב לא, אבל, זאת אומרת, היום יש כן משהו שהוא יותר מושפע, וזה בסדר, זה תואם גיל, אני לא מוטרדת מזה, זה הגיל שלה לעשות מה שכולן עושות. כן, אין בעיה, אני אומרת אבל שבאמת, בסוף חשיבה ביקורתית זה משהו שהוא נמצא אצלך בהארד דיסק, או אצלך בהארד דיסק, אז כאילו, ברגע שתתבגרי, וכן, אין מה לעשות, צריך לעבור את השלבים האלה והרצייה החברתית, ואת רוצה להיות חלק, אבל בסוף כשתתבגרי, את כן, וגם, עוד לפני שתתבגרי, גם כשהיא תצפה לבד בתכנים, עדיין יהיה לה את הבסיס החזק הזה, שהיא יודעת, אוקיי, מנסים להשפיע עליי על משהו, בשאיפה תצליח יותר לבחור מה היא לוקחת לעצמה ומה לא. נכון, אני יכולה להגיד שלמשל, בהקשר של הדימום, אז הבת שלי יודעת, לדעתי מגיל 2, על הדבר הזה שנקרא דימום, וזה קרה במקרה, כי היינו בקמפינג, ונכנסנו ביחד למקלחת, ואני הייתי בזמן דימום, הייתי צריכה לרוקן את הגביונית שלי, אז לא רציתי להבהיל אותה. כן. אז הסברתי לה שאיך, זאת אומרת, איך הפעם כשאימא רוצה להיכנס להיריון, אז הגוף מתכונן ומכין כרית לתינוק, והכרית הזאת עשויה מדם, אבל היום אין תינוק, אז אני הולכת רגע להוציא את הכרית, זה היה ממש כזה הסבר זה, ואז הוצאתי את הגביונית, רוקנתי את זה, היא הייתה מוקסמת מזה. וואלה. והיא כל הזמן חזרה, ואמא, תספרי לי את הסיפור על הכרית של התינוק. הכל מאוד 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 טבעי, וכשהגיעה זמנה והתחילה לדמם, אז היא נורא חששה מזה, אז היא מאוד רצתה פדים, כמובן זו הייתה ההחלטה שלה, מהר מאוד היא הבינה שפדים זה ממש מסורבל, וזה לא כיף, ועדיף לה מודי בודי. אני אגב הרבה יותר אוהבת את הגביונית, כי גם עם התחתוני מחזור, את בסוף את צריכה להתעסק. נכון. ויש משהו שהוא מחשף בעיניי, בגביונית. כן. ביכולת באמת לראות את הדם, נכון. לחוש אותו. אני יוצאת ממש היפית, אבל אני חולה על ההפרשות שלי. את יודעת, אני מכירה חברה שפיתחה גביוניות חד פעמיות, לא לזה, שהמטרה שלהם היא בעצם לקחת את דגימת דם של הווסת, כי אפשר ללמוד המון על הגוף מזה, אז זה כאילו, למה לדקור כשאת יכולה, וגם יש שם המון מידע. לא, יש שם גם המון מידע אחר, כאילו שאין לך בבדיקת דם רגילה. מעניין. אז הם עדיין בשלבי פיתוח וזה, אבל זה מאוד מאוד מעניין. וגם איזה כיף שהבנות שלנו גדלות למציאות שיש להן כל כך הרבה אופציות, זאת אומרת, בדור שלנו, לפחות איפה שאני גדלתי בפריפריה, אני לא יודעת, את כנראה גדלת במרכז. איפה? לא, בקריית גת. וואו. אין יותר פריפריה. יותר פריפריה ממני? לא נראה לי. אני כאילו פריפריה לכאורה אליטיסטית, אבל גרתי בשיכונים, אז אני מרשה לעצמי, גרתי בזיכרון. אז בטח בשנים שלנו לא היו כל כך הרבה אפשרויות, אצלנו היה או טמפונים או פדים. נכון. אני בגילאים הצעירים פשוט נחרדתי מעצם המחשבה של לדחוף משהו לתוך הגוף שלי, אז לא השתמשתי בזה מעולם, כאילו לא הצלחתי. היה לי איזה ניסיון אחד כושל וזה. אני זוכרת את זה גם כדבר מאוד לא נוח, אני זוכרת את הגביונית כמשהו ששינה את חיי, כי פשוט את לא הרגשתי את זה בגוף. איזה כיף. ופתאום את יכולה יום שלם, את לא מתעסקת עם זה. ושוב, כמו שאמרתי לך, פתאום לראות באמת את הקסם הזה, שנקרא דיום, אבל לראות אותו, לא ספוג לא לברוח ממנו, לא להעלים אותו, כן. כן, כן, ממש, שאני מתרוקנת במקלחת, אז אני ממש, כאילו, סלחו לי, ממש נוגעת בו, כן, כי לומדים הרבה, נכון. אנשים ונשים, לדעתי, לא יודעות הרבה, וזה אולי בכלל נושא לעוד פרק באמת מאוד מעניין, איך ללמוד ולהבין. אבל מהדימום. הרבה נשים. אבל זהו, אז נחזור רגע. זה מגעיל אותם, הן נגעלות מזה. נכון. אחות, מה מגעיל? רגע, סליחה, אם יש לך פצע ואת מדממת, זה מגעיל? נכון. למה הדימום של הווסת שלך, כאילו,
מקור כל חי, כאילו, מה העניינים איתכם, אנשים? אבל זה בדיוק, כאילו, ככה התרבות באמת שולטת בנו. נכון. העובדה שהצליחו לגרום לנו לחשוב, לא תגידי לי שיש גבר שחושב שהזרע שלו, סליחה, זה דבר דוחה. לא. לא. אבל הצליחו לגרום לנו לחשוב שהדימום שלנו זה דבר דוחה. כן. אז נכון, יכולות להיות פדיחות, כן? והפדיחה היא לא נעימה, אבל אני אגב מנסה גם ממש לנרמל את הדבר הזה. כן. כאילו, היינו לא מזמן בבית מלון, בחופשה משפחתית כזאת, והבת שלי שכחה להביא את התחתונים שלה, ואופס. התלכלכה. כן, פתאום התחילה לדמם. אז שלחה אותי לקיוסק ליד, הלכתי לקיוסק ליד לקנות טמפונים. עכשיו, אני לא אוהבת חד פעמי, אני נגד שקיות פלסטיק כמה שאפשר וזה, וגם מבחינתי, זה ממש אקט של הכרזה חשובה של, אני פשוט לקחתי את הקופסה של הטמפונים, והלכתי איתה, כאילו ביד, כן. כן, כי כן, נשים מדממות, וזה דבר שקורה לכל אישה, ואם זה לא קורה לכל אדם, אז אתה כאן בזכות הדימום של אימא שלך, וזה ממש בסדר. נכון. שאני, כאילו, אלה הפתרונות, ואנחנו נשתמש בהם. נכון. התפתחה? כן, קצת, אבל היא כל כך רגילה לזה שכן. בואי. אני עשיתי לה טקס וסת, עשיתי לה אוהל אדום, כאילו היא רגילה, יש לה אימא היפית. אוי, זה מהמם. כן. I love it. אני אשאל שאלה קצת לא הוגנת, כי זה קצת ברור מה התשובה, אבל בכל זאת נדבר על זה, כאילו למה את חושבת שאנחנו כל כך נוחות להשפעה? למה גברים פחות, או למה מנסים פחות להשפיע עליהם? למרות שהיום אני חושבת שכבר יש תנועה גם להתחיל להכניע את הגברים בהקשרים האלה, של דימוי הגוף וזה. כן, קודם כל כן, את צודקת, זאת אומרת, אנחנו חיות בחברה שאובססיבית למראה, בצורה הולכת וגדלה, וכן זה מגיע גם לגברים חד משמעית, וגם גברים סובלים מהשפעות של אידיאל יופי, כמובן, לא בצורה הרסנית כמו של נשים, אבל לא, גם אני חושבת שזה עניין טרי יחסית אצל הגברים של השנים האחרונות שיותר מתעסקים. היסטוריה טריה, זאת אומרת, לא טרי, אבל היסטוריה טריה. לא, כן, היסטוריה טריה, זאת אומרת שזה היסטוריה קצרה עדיין של משטור הגוף הגברי. נכון, כי הערך העצמי שלהם לא תלוי במראה שלהם, כי עדיין החברה שמה דגש על כישורים, יכולות, הצלחות, קבלות. שבשביל המאזינים הגברים שלנו, אני רק אגיד שכל, יש 30% מהמאזינים שלנו, כן. כי יש לנו גם הרבה פרקים שעוסקים, הפודקאסט שלנו מתעסק בבריאות מגדרית, והאפליה היא לא תמיד רק נגד נשים. נכון. וזה מחזיר אותי בדיוק למה שרציתי להגיד, שכל המשטור הזה, יש לו גם דאונסיידס מטורפים לגברים, והפמיניזם, הכללה הזאת שאנחנו כאילו מייצגות אותה, רוצה גם טוב יותר בשבילם. זאת אומרת, כל העול הזה של אתה צריך להיות לסחוב את המשפחה, לפרנס אותה, זה עול נפשי. תמיד לתפקד, תמיד להיות, לא להביע רגשות. זה עול נפשי מאוד מאוד כבד. וכן, כאילו, הם סובלים יש מחלות אחרות בתרבות שהן נופלות על הכתפיים שלהם. נכון. אז את שואלת למה אנחנו כל כך קלות להשפעה? קודם כל, אני אפילו יגיד, את יודעת, אנחנו מדברות על מאות שנים של היסטוריה של החברה. כן. אבל אם תשאלי אותי באמת, מה המקור, למה היה צריך לשלוט בנשים? זה בדיוק בגלל הדימום, לדעתי. תחשבי חברה פראית, כאילו שחיים בשבטים, whatever. יודעת מה צריך להגיד. והדבר הזה, הוא כל כך לא ברור, הוא כל כך, איך זה יכול להיות? חיה מדממת במשך שבוע כמעט, והיא שורדת את זה, והיא קמה על הרגליים ומתפקדת. אחד. וכשהיא לא מדממת, ולא מדממת, פאקינג יוצא משם אדם. כן. אוקיי, זה קסם, זה מגיה שחורה, הם מכשפות. אז בואו נראה איך אנחנו מרסנים את זה. כן. וכן,
אמרת מכשפות, אז זה גם המקום שבו החברות הנשית מאיימת, זה המקום של העברת מידע, של חיבור, בואו ניפטר גם מהדבר הזה, בואו נשרוף את המכשפות. שזה גם מסרים שאני תמיד נאבקת בהם, ואני כאילו, אני מודה שאני לא מצליחה להגיב בשוויון נפש, כאילו דברים כאלה מפוצצים אותי מעצבים ברמה שאני מגיבה לא בצורה פרופורציונלית. של כאילו, אין חברויות אמיתיות בנשים. נשים, שק של נחשים, כל הג'אז הזה. או כאילו, בעבודה, זה, הבוסיות, ואני כאילו... אז אני רוצה להגיד שיש לדבר הזה שתי פנים. אחד, אני מסכימה איתך 100%. הדבר השני שצריך להבין, שכן, לפעמים, והרבה פעמים, לצערי, בגלל האופן שבו גדלנו, ובגלל שאנחנו כאילו, לימדו אותנו להתחרות על משחק סכום אפס, כי יש, את הכי יפה, את צריכה להיות הכי יפה, את צריכה כאילו, אז כן יש הרבה פעמים שאנחנו כן רואות התנהגויות שהן כאילו לא סיסטרהודיות מספיק בקרב נשים. זה בסדר גמור, רק אנחנו רואות את זה גם בין גברים לבין עצמם, אז אני לא מבינה למה זה נן אישו ולא מדברים על זה. פשוט אנשים, בואי רגע נשים את זה על השולחן, אנשים, זה יצור פח, סתם, אבל כאילו זה יצור כאילו עם תאוות ושאיפות וכולי וכולי, וזה יכול לקרות גם בין גברים. נכון, אבל אם אנחנו חוות את זה יותר מנשים, או אם אנחנו מקטלגות, או יש נשים שכאילו מקטלגות את זה ככה, אז זה באמת בגלל שכאילו לימדו אותנו שאנחנו נלחמות על משאבים מוגבלים. אני מסכימה איתך. שאין מספיק לכולן, ויש מספיק לכולן, ואין מי שתבין אותך טוב יותר מאישה, ואני אגיד לך יותר מזה. מה שנקרא, אני ההוכחה לזה שנטייה מינית זה לא משהו שאת בוחרת בו, כי כאילו, כי אני אוהבת דברים, אבל... אני ממש מזדהה עם זה, אני כל פעם אומרת, למה, איך לא נולדתי לסבית? אבל עדיין, הקשרים הכי אינטימיים שלי, הם עם נשים. חד משמעית. העומקים הכי חשובים ותאומים ומפתחים, הם עם נשים. חד משמעית. אני מאוד מסכימה. בואי נדבר רגע על איך את רואה, למרות שאת לא באה מתחום בריאות הנפש, אבל איך את, כי נגעת בזה קודם ככה במילה, אז קצת הייתי רוצה שנעמיק, ואיך את רואה את ההשפעה של כל המסרים האלה שאנחנו מקבלות מכל החברות, וכל הסרטוני טיק טוק והמוצרים שאנחנו צריכות לרכוש, מה את חושבת שזה עושה לנו נפשית לנשים? אז תראי, קודם כל אני לא צריכה לחשוב, זה כאילו, את יודעת, נחקר. המספרים מדברים בעד עצמם. כן, זה נושא שהוא מאוד נחקר. ככל שיש יותר מוצרים שאומרים לך, ככה את יכולה לתקן את עצמך, אז את מתחילה להתאבסס על דברים שאפילו לא ידעת שהפריעו לך, וזה משהו מאוד מאוד חשוב, וזה אגב שאלה ביקורתית, שכל אחד יכולה להיעזר בה, וגם ללמד את הילדות, זה באמת לשאול את עצמך, האם הדבר הזה הפריע לי, לפני שפגשתי את המוצר הזה? כן. זה אחד הדברים באמת החשובים ביותר, אני בעד, תעשי הכל, כאילו בסוף, התחלנו מזה שאני היום בת 45, אמא שלי הייתה אישה כבר מבוגרת בגיל הזה, לא, אני בת 20, כאילו, אני מבחינתי לייפטיים לפניי, וכן, אני רוצה שהמראה שלי ישקף את החוויה הפנימית שלי, ואני עושה דברים, אני לא נגד, יש לי בוטוקס, הכל בסדר, אבל תלמדי לשאול את השאלה הזאת, זה הפריע לי לפני, או שזה מפריע לי, כי עכשיו אני משווה את עצמי למשהו שכאילו נראה שיש פה איזה נורמה. ואנחנו באמת חיות במקום שהנורמות הולכות ובאמת נהיות קיצוניות. כן. כאילו נגיד השפתיים. תראי, היום בטלוויזיה, את לא יכולה לפתוח פריים טיים בלי שפתיים. מסויות, נכון. אבל לא, לכי 10 שנים אחורה. כן. אף אחד לא עשתה שפתיים, נכון. אבל היום זה נורמה. אותו דבר עם בוטוקס, נגיד, או מייקאפ, את יודעת מה עזבי בוטוקס. אני התחלתי לשים בוטוקס, התחלתי למוח מייקאפ, אחרי הלידות, שהתחילו כתמים, ושהתחלתי כאילו פתאום לראות, את יודעת, דברים שאני פחות אוהבת בעצמי. הבת שלי, בת 15, שיש לה אור פנים מושלם, ואני מסבירה שהסיבה שנשים מבוגרות, מורחות מייקאפ, זה כדי שהאור שלנו יראה כמו שלך. כן. זה לא משנה, והן שמות מלא מייקאפ. והן שמות, וכל הנושא הזה של סקין קר רוטין,
שגרת בוקר, שגרת טיפוח. מה צריכה שגרת טיפוח? סבתא שלי ואימא שלי היה להם כזה פונז, שהיו קונות בניו יורק. זהו, והם היו מורחות. סבתא שלי היה לנבאה, כן. לנבאה גם, כן. השמן מכונות הזה. כן, אבל סבבה, זה כיור יבש וזה כואב, כאילו לפעמים זה כואב ושורף. אבל לא, קרם לזה וקרם לזה וקרם להוא אז כן, בגלל זה אני אומרת, כל טרנד של היום הוא הפרעה בדימוי הגוף של מחר, תשאלי את עצמך, זה הפריע לי לפני שפגשתי את זה? וזה בעיה, כי ברגע את יודעת, ברגע שניתה לנו זרע בראש, אז אנחנו נמשיך לראות את זה, אבל בסדר, אנחנו נמצאות במשא ומתן מול הדבר הזה, ומותר לנו להיות במשא ומתן מול הדבר הזה. ואני רואה בזה כן, שוב, כשאומרים לי, כאילו, אז איך את מגדירה את עצמך פמיניסטית? את באה מתעשייה, את באה מאופנה, את אומרת שהנה, את עושה באותו, אני מיפור קבוע בגבו, אני יכולה ממש כאילו למנות, אני אפילו סידרתי את השיניים, או לי פה שיניים שבורות, סידרתי אותם לאחרונה, אז איך את יכולה להגיד שאת פמיניסטית? כי אני בדיוק נמצאת, זאת אומרת, זה שאני מודעת להשפעות ההרסניות, זה לא אומר שאני משוחררת מהם. נכון. בסוף גדלתי בעולם נכון. הזה, גדלתי ב-80s. נכון. אבל כן יש לי יכולת לנהל משא ומתן. לנהל את השיחה הזאת עם עצמך, כן? כן, לשאול שאלות, והאג'נסי שלי, זאת אומרת, היכולת שלי לפעול על סמך מה שאני חושבת שהוא נכון לי, הוא נובע מתהליך מודע של משא ומתן פנימי ושאלות ומחקר, והחלטה שבסוף אני אקבל אותה או לא. למשל, כל החיים שלי הייתי בטוחה, מגיל צעיר אגב, שאני הולכת לעשות הקטנת חזה, הרמת חזה, כאילו, מגיל מאוד צעיר לא אהבתי את החזה שלי. הוא דיד, כאילו... לא, יש שם דדיד, אבל... אני מכירה מעט מאוד, ושוב, זה חוזר לאותה שיחה, כן? אבל... אוקיי. ואז כאילו, היו שנים שאמרתי, מה פתאום, כאילו, זה מה יש לתת? אחרי הלידות, ואחרי שהתגרשתי, ואחרי שזה, פתאום זה התחיל ככה, שוב... לבעבע בי. קראתי ספר מדהים, Reshaping the Female Body, של קאתי דייביס, והוא עוסק בדיוק בדיון הפנימי הזה במשא ומתן, שכל אישה מנהלת לעצמה, ואיך כאילו, איך הדבר הזה הוא בסוף, עבור כל אחת יכול להיות אקט פמיניסטי וכו' וכו'. וזה דווקא חיזק אותי שאני אעשה את הניתוח. והתחלתי לברר, והתחלתי... ואז, כן, ואז אמרתי לעצמי, מה? כאילו, למה? כאילו, הציצים שלי כל כך נעימים ורקים ושלי, וכאילו, כן, יש להם אופי. אבל את יודעת, זה גם... וגם יגידו לך, כאילו, אף גבר שהייתי איתו, כאילו, את יודעת, כל גבר שהייתי איתו עף לי על הציצים. אז אני כאילו אומרת, אז זה כן בשבילי, אבל זה לא. זה לא באמת. כן. כי זה בשבילי רק ככל שאני משווה את עצמי לאידאל. כן. כפי שמכתיבים אותו, כמובן. כן, אז זה ממש כאילו... וכן, וזה משא ומתן מתמשך. אני חושבת שכמו שאמרת, כאילו אין קשר לתפיסה... זאת אומרת, הלוואי והיינו יכולות להיות משוחררות לחלוטין, כי זה באמת היה העוצמה האולטימטיבית, כן? להיות, לשים זין וכאילו לעשות מה שאת רוצה באמת. אבל קודם כל, פילוסופית אפשר לדבר על זה, אין דבר כזה, מה שאנחנו רוצים באמת, ואף רעיון הוא לא יהיה רעיון מקורי שלנו וכולי. נכון. אבל אני באמת חושבת, וזה הדבר הכי משמעותי שהייתי רוצה, הילדות שלי יותר צעירות, אז כאילו, הדבר הכי משמעותי שהייתי רוצה אני להנחיל להם, זה באמת את היכולת הזאת, פשוט להסתכל על הדברים בביקורתיות, זה לא אומר שלא תעשי, וזה לא אומר שלא זה, אבל כאילו רגע, תביני מאיפה זה בא, תביני מי מגיש לך את זה, נכון. ואחר כך תחליטי... מי מממן את ההגשה של זה? כן. את מדברת באינסטגרם שלך הרבה על היחסי כוחות בין המגדרים, וזה מתחבר מן הסתם לקורס שאת מעבירה, אז בואי תספרי קצת על הקורס ועל האג'נדה שאת מנסה לקדם בהקשר הזה. על הסדנה של הגנה עצמית ורבלית. אז כן, יש... הדינמיקה הזו של היחסי כוח היא באה לידי ביטוי בין היתר, לצורך העניין, בכל נושא של השיחה הזאת, כי זה
משטור הגוף הנשי זה משחק של כוח. נכון. וזה נוטל מאיתנו את הכוח. זאת אומרת, אני חושבת החברה אימנה נשים במשך מאות שנים לוותר על הכוח שלנו. נכון. ממש לפזר אותו לאחרים. רק בעצם להיות מנומסות ועדינות, ולא להעמיד אנשים במקום כשפוגעים בנו, ואפילו אני אגיד לך, תראי איך אנחנו שתינו יושבות בצמצום רגליים, נכון? אני תמיד מוצאת את עצמי ככה. כן, וגם... לא, אבל גבר תופס מקום במרחב, ככה, עם הפיסוק והזה. נכון, שמי, גם בואי רגע, זה לא בריא. איך שאנחנו חושבות, זה לא בריא. נכון. לא יושבות בריא, ככה זה הרבה יותר בריא. נכון. And yet, זה כל כך טבוע בנו, נכון? צריכות להיות... אז רגע, אני קצת מרגישה שאיבדתי את חוט המחשבה. כן, אז דיברנו על הסדנה, ובעצם, כן. עכשיו, איפה הבעיה? ככל שאנחנו מתקדמות כחברה, וככל שאנחנו מודעות יותר, ובאמת יש התקדמות לעבר שוויון מגדרי, נוצרת בעיה חדשה, כל פעם יש לנו, כאילו, ככל שאנחנו מתקדמות, נוצרת בעיה חדשה, והבעיה מבחינתי החדשה, היא לכאורה יש שוויון, זה הופך את כל המקומות שבהם אין שוויון או אין שוויון הזדמנויות לשקופים לחלוטין, וזה הרבה יותר קשה להתמודד נכון. עם בעיה שהיא שקופה. נכון. אוקיי? בהקשר שאני מדברת עליו בסדנאות הגנה עצמית ורבלית, הכוונה היא לכל מיני דברים שנגיד אומרים לנשים שהם לא בהכרח הטרדה מינית, נכון. כן? אבל הם גורמים לך להיות כל כך מודעת לעצמך ולגוף שלך ברמה שגרמה לך להשתתק. וזה יכול להיות דברים הכי, זה יכול להיות כמו, אופה, מה קרה? מה לבשת היום? מה יש לך, כאילו, את יודעת. יש לך דייט בערב, יש לך... whatever, או מה, לא ישנת בלילה? מה עשית כל הלילה? כן. עכשיו, לכאורה לא נאמר פה שום דבר רע. זה כאילו אמירה חברית, מתעניינת, אבל כשזה נאמר מקולגה בעבודה, אפילו אם אין ביניכם היררכיה, כן? הוא שווה לך, אבל הוא אומר לך את זה, וכאילו מרמז בעצם למיניות שלך. עכשיו, המיניות שלך היא שלך ו-own it ואני בעד, אבל כשאת במקום העבודה שלך, אני לא צריכה להביא את המיניות שלי, גם אתה לא מביא את המיניות שלך, אני לא יצור מיני בעבודה, בעבודה אני תותחית על. כן. וכשמישהו שם אותך פתאום במקום הזה, מזכיר לך שאת יצור מיני במקום העבודה, אז זה מקטין וזה מייצר דינמיקה של יחסי כוח, והרבה פעמים אנחנו קופאות. עכשיו, אנחנו קופאות באמת בדיוק בגלל זה, כי חינכו אותנו להיות ילדות טובות, מנומסות, עדינות, לא מרעישות. אני אגיד יותר מזה. החברה גידלה בנות, כשתשומת הלב שלנו מכוונת פנימה על ההתנהגות שלנו, על הביינג שלנו, על יפה, מנומסת, עדינה, נחמדה, נכון? תראי איך היא מציירת יפה, קוראת, עוזרת, נכון? ובנים גידלו, כשתשומת הלב שלהם החוצה לעולם, לכו תכבשו, תטפסו, תבנו. נכון, לקחת סיכונים. נכון. ואז באמת, העיניים שלהם החוצה והעיניים שלנו פנימה. יפה. ועכשיו, למה זה כל כך חשוב? כי כשמישהו אומר לך הערה כזאת, כמו, מה קרה? או, מה קרה? את דפקת תופעה היום, מה? גם ככה תשומת הלב שלך היא פנימה, ועכשיו את כאילו... קולטת שהעיניים עלייך. רגע, עכשיו, בדיוק, אני עוד יותר פנימה, ואיך אני יוצאת מזה, כי עכשיו מה שהבן אדם הזה עשה לי, לא בכוונת זדון, כן? זה הפך אותי לקודם כל גוף. כן. ועכשיו, אני לא הכישורים שלי, היכולות שלי, הידע שלי, זה שאני מצחיקה, מובילה, יזמית, אני גוף. אני כוס וגוף, סליחה. ציצים, כוס, גוף, זהו. תחת. ותחת, נכון. which I am, כאילו, את יודעת, אני אוהבת. all of us are, כן, ואני בעד, אבל לא כשאני בעבודה. כשאני בעבודה, אני בזון אחר לגמרי. חייבת לשתף אנקדוטה שקרתה לי כשהייתי בהיריון הראשון שלי עם נועם.
הייתי בחודש, כאילו ממש רק הכרזתי בעבודה, הייתי בחודש רביעי כזה, 50, משהו כזה. הגיע לנו מנכ"ל חדש לחברה, a complete asshole, ואם הוא אי פעם ישמע את זה, אני אשמח שהוא ישמע שזה מה שאני חושבת עליו. וכאילו הלכנו לכנס. בואי נשלח לו, סתם. מה? לא, הוא לא יאזין לכל הפרק, רק בשביל להגיע לנקודה הזאת שבו אני את זה. ואנחנו היינו באיזשהו כנס, והוא פתאום אומר לי, בוא נייעל. עכשיו, אני לא מכירה את הבן אדם, כן? אנחנו עובדים ביחד שבועיים. את קסלשית, את יודעת? ואני כזה, מה? מה זה קסלשית? כוסית לשעבר. ואני פשוט, באמת, לא ידעתי מה לענות. כאילו, זה היה mind blowing, כאילו, אני, את יודעת, זה, כמו שאת אומרת, כאילו, זהו, פה נעתקו המילים. פה את קופאת. זה המקום. אני פשוט לא הייתי בהלם שהבן אדם, כמו שאת אומרת, פתאום מתייחס לגוף שלי, מי דיבר על זה בכלל? לא היה בכלל שום דבר שהכין לשלב הזה של הסיפור. זה out of the blue, כאילו. עזבי רגע, אפילו, אני אפילו יניח בצד את ההיררכיה שזה. בדיוק, זאת אומרת, אנחנו בסטינג מקצועי. קודם כל, אתה מעליב אותי, בוא נתחיל מזה, אבל בלי קשר, כאילו. כן. מה, what makes you, כאילו, למה אתה בכלל חושב שזה דבר לגיטימי לדבר איתי עליו? ואז כשחזרתי מהחופשת לידה, רק אני אסגור את המעגל הזה, כבר החליטו לפטר אותו, תודה לאל, כי הוא היה באמת אסול, ואז הוא קרא לי לשיחת פרידה, מאיזושהי סיבה הוא כנראה חשב שאני אהיה עצובה שהוא הולך, והוא קרא לי לשיחת פרידה, ונכנסתי לחדר, הייתי כבר איזה, כאילו אחרי החופשת לידה, אז הייתי כבר אחרי חצי שנה, 7 חודשים מהלידה, והוא אומר לי, את יודעת, יעל, גם רזה מדי זה לא יפה, כאילו. זאת אומרת, מה קורה? כן. וזה ממש היה בדיוק הסצנריו שאת... מה שאת מתארת עכשיו, יש לזה כל מיני מופעים. אגב, המופעים הם לא רק על הגוף, כן? ברור. אבל הם תמיד יהיו קשורים איכשהו לתפקידים המגדריים המסורתיים שלנו. זה אומר גוף, מצב משפחתי, כאילו, יש לך ילדים, אין לך ילדים, גרושה, נשואה, ויכולות קישורים מצב רוח רגשי, כלומר, מה דרמטית, את היסטרית, את במחזור? כן, כי מישהו כזה לא יגיד לך, את מדממת? לא, דם זה מגעיל, כאילו של בנות. נכון. אז כל הדברים האלה, אז אמרנו, או מזכירים לך שאת גוף, או שאת אישה שצריכה להביא ילדים, ואלה המקומות באמת שאנחנו קופאות בהם, במיוחד כשזה out of context. זאת אומרת, כשאת בדייט ומישהו אומר לך משהו על הגוף שלך, אז זאת אומרת, אוקיי, זה מותאם. כן. כאילו, אולי זה היה לי לא נעים, אולי זה היה לי כן נעים, אבל לפחות זה מותאם. כשהפאקינג מנכ"ל אומר לך את זה, זה הכי תופס אותך לא מוכנה שיש, וזו בדיוק הסיבה שאנחנו צריכות הגנה עצמית ורבלית. למה? כי כשאנחנו נמצאות בדינמיקה של שיחה, אז יש, כל אחד יש פינג, יש פונג, וזה רץ טבעי, כן. ואנחנו מתוך גם מקום של כבוד ועניין וסקרנות, השיחה זורמת בינינו. כן. אז פעם אחת את מנהלת את השיחה, ופעם אחת אני מנהלת את השיחה, וככה זה הולך, טק, זו השיחה, זו הדינמיקה. אבל כשמישהו אומר לך משהו, שמשאיר אותך חסרת מילים, זאת הדינמיקה שנוצרה. כן. ככה נוצרו יחסי כוח, גם אם אין היררכיה. כן. ועזבי את זה שהמנכ"ל, יש היררכיה, אבל גם אם זה קולגה, כן. הוא אמר לך משהו, את נותרת פה, וזה הדבר שתביאי פעם הבאה לשיחה, ועם זה את גם תחי הביתה, ותגידי, למה לא אמרתי את זה? נכון. ויכולתי להגיד את זה, זאת אומרת, את עוד נשארת עם השיחה הזאת שעות אחר כן, כך. כן, הוא שכח ממנה אחרי דקה. וזו בדיוק הסיבה, שמבחינתי, כל אישה, וכל מקום עבודה שמכבד את הנשים שלו, רוצה טכניקות של הגנה עצמית ורבלית, ועכשיו אני פשוט אגיד לך איזשהו, באמת משהו כללי, שאפשר תמיד לעשות. כן, אני כבר יודעת מהסרטונים שלך, אבל תגידי. כן, לא, אז יש המון. כן, מעולה, זה כלים. אבל, אוקיי, מה קרה פה עכשיו? דיברנו על תשומת הלב פנימה, נכון? כשהוא אמר לך שאת קסלשית, או רזה מדי, תשומת הלב שלך מיד על הגוף שלך. מה שאנחנו רוצות לעשות בעצם, זה לסובב את העיניים חזרה אליו? לסובב את זה, אבל לא רק לסובב את זה, אנחנו רוצות כאילו להסיט ממני את האש, ולסובב את זה חזרה עליו, על הגוף, כאילו שכל הספוטים ילכו על הגוף שלו, מבלי לצאת הביץ', זה כאילו, את אומרת, כן. זו הסיבה שאנחנו קופאות, כי את אומרת, אני לא רוצה לעשות דרמטית, ומה הוא אמר? כן. הוא כאילו החמיא לי, אז מה אני אגיד? זהו, הוא יגיד לי שאני ביץ', כאילו כל, כן. השיחה הזאת מנהלת כל כך מהר בראש שלנו, ואנחנו קופאות, כי כן. איך אני אצא מזה? כן, זה מלדאון במוח. כן, אז אחד הדברים הכי פשוטים להגיד, וזה יותר מתאים אולי לבן אדם זר, זה, וואו, אני מופתעת שהרגשת בנוח להגיד את זה בקול רם. זה לגמרי דבר שהייתי שמחה, אם הייתי אומרת לו באותה נקודה. או, אתה יכול לחזור על זה רגע?
אני לא בטוחה ששמעתי נכון. והוא לא יצטרך לחזור על זה, הוא יגיד לך סליחה. כן. הוא יבין שזה לא היה במקום. אבל כדי להפנות את תשומת הלב, לסובב אותה, להוריד אותה ממך, אנחנו רוצות לשאול שאלה. למה? כי אז הוא יצטרך לענות על השאלה. לא מספיק להגיד, אני רזה מטבעי. כן. זה לא מספיק להגיד, כי זה עדיין מתנצל. לא, זה גם מתנצל, וזה גם כאילו משאיר את העיניים עליי, כאילו. בדיוק, עדיין תשומת הלב היא שלי על הגוף שלי. אני רוצה להעביר את זה אליו. למה אתה שואל? אתה מחפש טיפים לתזונה? לא משנה, whatever. כן. אוקיי? העיקר שאני אוכל לשים אותו על הספוט, שכאילו שהספוט יעבור אליו. כן. ועכשיו, יכול להיות שלוקח קצת זמן להתאמן בטכניקה הזאת, ולכן עדיף ככה איזו שאלה כללית כזאת. שתהיה בכיס כאילו מוכנה. כן, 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 כמו למה אתה שואל, או למה אתה מציין את זה, מספיק. כאילו, אוקיי, הוא יצטרך לתת את התשובות עכשיו. וככל שאת יותר מיומנת בזה, ויותר יכולה להרשות לעצמך להשתעשע עם זה, אז את יכולה כאילו יותר לשחק עם הטכניקות, כמו, אתה יודע שיש הבדל בין מחשבות של פנימה למחשבות של החוצה? זה טוב, זה נחמד. כאילו, ילד, שכבר היית אמור לדעת בגילך. כן, כאילו לומדים את זה כזה בגיל 4. שאנחנו לא מדברים על גוף של אדם אחר. כן. זה כאילו לא מתאים. וואי, איך הייתי שמחה אם הייתי אומרת לו את זה באותו רגע. אני חושבת שבאמת, כמו שאת אומרת, גם מספיק שיהיה לנו בראש, וזה שוב פעם חלק מהעלאת מודעות שאת עושה, ולשמחתי שאנחנו חיות בעידן הזה, אבל באמת, לפחות שיהיה לנו במודעות שזה לא לגיטימי שהוא אמר את זה. כן. זה כבר ההתחלה, ואז באמת לחפש את הדרכים, איך יהיה לי משהו בכיס בשלף להגיד במצבים כאלה. נכון, כן. אני ממש זוכרת את הילדות שלי, אני מתארת לעצמי שזה בכל משפחה ככה, כי אני שומעת את זה הרבה, ואת יודעת, את הארוחות המשפחתיות פתאום עם המשפחה המורחבת, יש איזה חג והולכים איזה, ותמיד תהיה את הדודה שתגיד לאמא שלי, נורא שמנת, מה קורה, או משהו כזה, וכל חג אנחנו חוזרות הביתה, והיא כל חג בוכה כאילו בבית, למה היא אומרת לי את זה, איך היא מדברת אליי, וזה כל כך, אני זוכרת אותו ילדה שממש היה לי עצוב עליה, כאילו, וזה הרגיש לי כל כך לא הוגן, וזה עוד בא מאישה, זה עוד יותר כאילו קשה. את אומרת, זה עוד בא מאישה, זה הרבה פעמים יבוא מנשים. ברור, כי שוב, השיחה כבר ברורה, אנחנו גדלנו כולנו בתוך הדבר הזה, וידה ידה וכל מה שאמרנו, אבל... כן, אני מבחינתי, אחד הדברים שהבנתי שאני צריכה לעשות כדי להגן על הילדים שלי, זה באמת לא לאפשר שיח כזה חברתי. גוף זה לא נושא לשיחה, נקסט. יפה. אני גם... והקושי הוא מול הדודה, כי זה לא נעים, היא אישה מבוגרת, היא לא... כן. זה. אבל בעיניי, יש פה מסר גם מאוד מאוד חשוב לילדות ולילדים, נכון. במיוחד הקטנים, שאין דבר כזה לא נעים לי, כשמדובר בהצבת גבולות. נכון. בטח ובטח על הגוף שלי. זאת אומרת, שאני לא, אני לא יכולה בבית להגיד להם, הגוף הוא דבר פרטי, נכון. ואף אחד לא זה, אבל אז כשהסבא אומר משהו על הגוף, אז אני כאילו אשתוק. שותקת. אני מבקשת, זה לא נושא לשיחה. ממש, כשהיא הייתה קטנה, גם הבן שלי, כן? אבל כשהיא הייתה קטנה זה היה מאוד, כי אני גדלתי בבית, שאבא שלי קרא לי כל הזמן דוגשה. זה כאילו שם חיבה לשמנמונת. מאמן. איזה שפה זה? לא יודעת, הוא המציא את זה, זה לא שפה או משהו. כן, בספרדית נגיד יש, זה ממש שם חיבה, כאילו גורדו וגורדה זה שם חיבה. זה שמנמונת כאילו? כן, או לא, זה שמן שמנה, זה שם, כולם קוראים בארגנטינה אחד לשני ככה, זאת אומרת, זה ממש כאילו, את פוגשת חברה, את אומרת לה זה. גוף. כן, ואם את רוצה בחיבה, אז את אומרת גורדיטה, שזה שמנמונת, אבל כאילו... אז כן, אז ההנכחה הזאת כל הזמן... נכון. של גוף, היא גורמת לנו גם כל הזמן להיות... אני חווה את זה הרבה באמת עם כאילו אנשים מבוגרים במשפחה שיכולים להיות איתנו ולהעיר פתאום על מישהו אחר ברחוב. וזה כאילו, את יודעת, לא, זה לא, זה לא ענייננו, אנחנו לא נכנסים לזה כאילו, וזה ממש קשה להציב את הגבולות האלה, כמו שאת אומרת. זה דווקא משהו ש... במיוחד בשנים האחרונות, נהייתי הרבה יותר תקיפה לגביו,
הגוף שלי הוא לא נושא לשיחה. הגוף של אף אחד הוא לא נושא לשיחה, נכון, כדי שזה יהיה נוכח, כאילו. זה ברור, וגם כשאני עם חברות, ויש את הכאילו שיח הזה של, נו, האיש אמנה, זה חברות, לא ענייננו, בואו נתקדם. מה זה מעניין, כאילו? בואו נתקדם, אנחנו לא שם. כן, יש לי חברה לצערי, שזה... מעסיק אותה. זה חזק ממנה, נכון, זה מעסיק אותה על עצמה, ולכן זה... ולצערי הרב, נשים לא מספיק מבינות, שכשאת מדברת על גוף של אישה אחרת, את מתירה את דמך. את מתירה את זה שידברו על הגוף שלך. נכון. אז אם אנחנו, שוב, אנחנו אובססיביות לגוף ומראה, החברה מתאבססת על זה ככל שאפשר למכור לזה מוצרים, כן? קראתי איזשהו נתון, המחקר האחרון שעשיתי, זאת אומרת מחקר במסגרת התואר השני, וככה הנתונים שהיו על תעשיית האופנה, דיאטות ויופי, זה היה מחזור של 81 מיליארד, אבל קראתי לאחרון, זה היה בשנת 2020, אבל לאחרונה קראתי נתון שזה 150 מיליארד, שתביני כאילו את ההיקף של הצמיחה. אז מה שפעם עשה לנו הדיאטות, והדיאטות, היום זה הסקין קר, השלבים, תראי את המשפיעניות רשת, כמה שלבים את צריכה לעבור לפני שתוכלי להוציא את האף מהבית. כן. ואחר כך, מהצד השני, יגידו, למה לנשים לוקח כל כך הרבה זמן להתארגן לפני שמצאות מהבית? כאילו, מה יש לכם? נכון. ובואי, הנה עוד דרך ממש ממש טובה שזה גם לעבוד כל הזמן, אנחנו ב-lose-lose situation. תעשי כמו שמצפים ממך, ואז יצפו ממך גם אחרת, ואת כל הזמן נמצאת בתוך ה... נכון. אז תהי בלחץ המתמיד הזה להתארגן מהר, אבל אני לא יכולה, כי אני צריכה לשים מקפ. נכון. אחד הדברים שדרך טובה ככה להסתכל ולפתח את החשיבה הביקורתית הזאת, זה תראי כמה חומר, בכמה חומר משתמשות המשפיעניות. זאת אומרת, את שמה את הקרם, אז זה ממש יש את התנועה הזאת שלה. כן. אוקיי? למה? זה פשוט נועד למכור יותר מהמוצר. כן. זה מאוד מאוד פשוט. תגמרי את המוצר מהר, ברור. תקני אותו חדש. ברור. ועוד דרך, זאת אומרת, גם, כל הזמן, אני אקנה את המוצר החדש, ואני כבר אתחיל להשתמש בו, כי בא לי, כי אני מפנקת את עצמי, ועכשיו יש לי waste שלם של מוצר, שהוא ממש בסדר, אבל אני לא אשתמש בו יותר. נכון. כן, יש את הסרטונים שאת מעיפה עם היד את כל מה שיש לך על השידה, ואת שמה את החדש, נכון? כאילו כל הזמן יש את הדברים האלה. יש סרטונים של סידור המגירות עם סטוקים. כן. סטוק, you need אחד הדברים הסנויים עליי בעולם. כן. זה. האסתטיקה של האריזה, זה כבר בפני עצמו משהו שאת שואפת אליו, את רוצה את האריזה, את ה-unwrapping. כן, אריזה בתוך אריזה, שבעצם קחו את כל הניירת וצרקו אותה ישר לפח. למה שלחתם לי את הניירת הזאת? כן. תביא את המוצר, אם כבר. אני זוכרת שבגיל, לא יודעת, 38, 9, חברה המליצה לי ללכת לאיזה קוסמטיקאית, עד אז לא כל כך עשיתי את זה. ויש לי אחלה אור פנים. יש לך, רציתי להגיד, האור שלך, וואו. אז כאילו, תודה. ואת יודעת, הייתי שוטפת את הפנים בבוקר עם הסבון של הידיים, כאילו, ואולי היה לי קרם פנים, כאילו, באמת, אני לא, ואני גם אוהבת שמש, ואף פעם, לא התעסקתי בזה. והלכתי לקוסמטיקאית הזאת, שהיא די ידועה היום, כאילו, והיא אומרת לי, אז מה השגרת טיפוח שלך? אמרתי לה, מה זאת אומרת? אני מתקלחת כל בוקר, כאילו, לא ידעתי מה היא מתכוונת, ואז היא אומרת לי, לא הבנתי, את לא שמה סרום, את צריכה סרום, קרם פנים, אני כזה, מה? באמת? אני צריכה? וכאילו, והייתי בטוחה שאני אגיע לשם, והיא תתעלף על האור פנים שלי, ולא, היא כאילו ממש כיסחה אותי. כמובן שיצאתי משם עם רכישה של איזה 1,800 שקל, שבחיים לא קניתי קוסמטיקה בכאלה מחירים, וגם לא מאז, אני חייבת להגיד, אבל הנה פתאום כאילו, פתאום אמרתי, וואו, אני צריכה שגרת בוקר, זאת אומרת, אני צריכה לטפל לעצמי באור, מה שעד אותו רגע לא היה לי בכלל במחשבה. אז זה ממש כאילו, את יודעת, מישהו בא ופתאום...
צריך לשאול את השאלות, אני באמת, וכשאני אומרת משא ומתן, זה בסוף את מחליטה,